Shalom everyone, this is the Megillat Esther reading, chapter 1. ויהי בימי אחשוורוש ואחשוורוש המולך מהודו ועד כושבע ועשרים ומאה מדינה. בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו. בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. ימים רבים 80 יום ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתה 7 ימים בחצר. גינת ביתן המלך אור כרפס ותכלת אחוז בחב לבוץ וארגמן על גילי חסר ועמוד 6 מיטות זהב וכסף על רצפת פחד ושש ודר וסוחרת והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ויין מלכות רב כיד המלך והשיטיה חדת אין אונס כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתה נשים בית המלכות של המלך אחשוורוש ביום השביעי כטוב לב המלך ביהי אמר לימומן בסתחרבונה בכתב אבגת זתר וחרקס 7 סריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופייה כי טובת מראה היא ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו. ויאמר המלך לחכמים יודע עתים כי כן דבר המלך לפני כל יודע דת ודין. והקרוב אליו קרשנה שתר אדמתה תרשיש מרס מרסנה ממוכן 7 שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדעת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן
לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו, עבתה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהם באומרם, המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה, והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדי ביזיון וקצף אם על המלך טוב. יצא דבר מלכות מלפניו, ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתהיה לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה, ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו, כי רבה היא וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן, למגדול ועד קטן, וייטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. Welcome back for chapter 2. אחר הדברים האלה כשוחמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה, ויאמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, ויפה קד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד הגה סריס המלך שומר הנשים, ונתון תמרו כהן. והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי, ויטב הדבר בעיני המלך ויעשה כן. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש, איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הוגלה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל, ויהי אומן את הדסה היא אסתר בת דודו, כי אין לאב אב ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי
לא לבד ויהי בהישמע דבר המלך ודתו ויקבץ נערות רבות אל שושן הבניין אל יד הגיא ותילקח אסתר אל בית המלך אל יד הגיא שומר הנשים ותיטב הנערה בעיניו ותישא חסד לפניו ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה ואת 7 נערות הראויות לתת לה מבית המלך וישנאה ואת נערותיה לטוב בית הנשים לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש כי כן ימלאו ימי מרוקיהן 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני אל יד שעשגה סריס המלך שומר הפילגשים לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם ובהגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך לא ביקשה דבר כי אם את אשר יאמר הגיא סריס המלך שומר הנשים ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה ותילקח אסתר אל המלך אחשוורוש של בית מלכותו בחודש העשירי הוא חודש טבת בשנת 7 למלכותו ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות וישם כתר מלכות בראשה וימליכיה תחת ושתי ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר והנחה למדינות עשה וייתן משאת כיד המלך ובהיקבץ בתולות שנית ומרדכי יושב בשער המלך
אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך קצף בקטן ותרש שנסיסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, וייכתב בספר דברי הימים לפני המלך. Chapter 3. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה האגגי, וינשאהו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי באומרם אליו, ויהי כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם. ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו. וימלא המן חמה ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי, בחודש הראשון הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש. הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום, מחודש לחודש 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך, ודתיהם שונות מכל עם, ואת דתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. מעל המלך טוב ייכתב לאבדם, ו10,000
כיכר כסף, אשכול על ידי עושה המלאכה, להביא אל גנזי המלך, ויסר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן בן המדתה האגגי, צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך, ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון, ב13 יום בו, ויקטב ככל אשר ציווה המן אל אחש דר פני המלך, ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך, ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד, ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר, ושללם לבוז פת שגן הכתב, להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, להיות עתידים ליום הזה. הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישיבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. Welcome back for chapter 4. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרע מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק, ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים וצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים, ותבואנה נערות אסתר וסריסיה, ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי, ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל. ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה.
ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך. ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם, ואת פת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם, נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמם. ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי. ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והעם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל חצר הפנימית אשר לא יקרא אחת דתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אם החרש תחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למעלה מלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עלי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערותי עצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדד וכאשר עבדתי. ויעבור מרדכי ויעש ככל שציווית עליו אסתר. Chapter 5. ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נשאה חן בעיניו. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט.
ויאמר לה המלך, מה הלך אסתר המלכה, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ויינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשית אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, וכראות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו. וימלא המן על מרדכי חמה. ויתאפק המן ויבוא אל ביתו, וישלח ויבא את אוהבה ואת זרש אשתו. ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה, כי אם אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך, וכל זה איננו שובני בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך, ויתלו את מרדכי עליו. ובוא עם המלך אל המשתה שמח, ויטב הדבר לפני המן, ויעש העץ. Chapter 6. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בקטנה ותרש, שנאסר יישא המלך משומרי הסף, אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך, מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה? ויאמרו נערי המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך, מי בחצר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה, לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן
עומד בחצר, ויאמר המלך יבוא, ויבוא המן, ויאמר לו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רכב עליו המלך ואשר ניתן כתר מלכות בראשו ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו והרכיבו על הסוס ברחוב העיר וקראו לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי וירכיבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי שער המלך והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו ויאמרו לא חכמיו וזרש אשתו עם זרע היהודים מרדכי אשר החילותה לנפול לפניו לא תוכל לו כי נפול תיפול לפניו. עודם מדברים עמו סריסי המלך הגיעו ויבהילו להביא את המן אל המשתה אשר עשית אסתר. Chapter 7 ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר המלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד ולהרוג ולאבד ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי כי אין הצער שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן. ותאמר אסתר איש צר ואויב המן הרע הזה והמן נבעט מלפני המלך והמלכה. והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה כי ראה כי חלתה אליו הרע מאת המלך. והמלך שב מגינת הביתן
אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה של אסתר עליה, ויאמר המלך, הגם לכבוש את המלכה עמי בבית, הדבר יצא מפי המלך, ופני המן חפו. ויאמר חרבונה, אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך, תלוהו עליו. ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שככה. Chapter 8. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים, ומרדכי בא לפני המלך, כי הגידה אסתר מהו לה. ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן, ויתנה למרדכי, ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותתחנן לו להעביר את רעת המן האגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך, ותאמר, אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך, וטובה אני בעיניו, ייכתב להשיב את הספרים, מחשבת המן בן המדתה האגגי, אשר כתב לאבד את כל היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי איכך אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי, ואיכך אוכל וראיתי באבדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ומרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ, על אשר שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וחיתמו בטבעת המלך, כי כתב שנכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך, אין להשיב. ויקראו סופר המלך בעת ההיא, בחודש השלישי וחודש סיוון 23 בו, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל האחש דר פנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש 7,
ו20 ומאה מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, ועם העם כלשונו, ואל היהודים ככתבם וכלשונם, ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים, רוכבי הרכש, האחשתרנים בני הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים, אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמין, להרוג ולאבד כל חיל עם ומדינה, הצרים אותם טף ונשים ושללם לבוז. ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר, פתשגן הכתב, להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים עתודים ליום הזה, להינקם מאויביהם הרצים, רוכבי הרכש, האחשתרנים, יצאו מבוהלים ודחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת בחור ועטרת זהב גדולה, ותכריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר, ובכל מדינה ומדינה, ובכל עיר ועיר, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב, ורבים מעמי הארץ מתייהדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. Chapter 9. וב12 חודש וחודש אדר, ב13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו לעשות, ביום אשר שיברו אויבי היהודים לשלוט בהם, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקש רעתם, ואיש לא עמד בפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות, והאחש דרפנים והפחות, ועושה המלאכה של מלך למלך, מנשיאים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם, כי גדול מרדכי בבית המלך, ושמע הולך וכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול. ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם, ובשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש,
ואת פרשן דתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת הדליה ואת ארידתה ואת פרמשתה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת וייזתה ונהם ועשרת בני המן בן עמדתם. צורר היהודים הרגו ובביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא מספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך. ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת 10 בני המן. בשאר מדינות המלך מה עשו? מה שאלתך ויינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעש. ותאמר אסתר אם על המלך טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום, ואת 10 בני המן יתלו על העץ. ויאמר המלך לעשות כן, ותינתן דת בשושן, ואת 10 בני המן תעלו. ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש, ובביזה לא שלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם, ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75,000, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר ונוח ב14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה. והיהודים אשר בשושן נקהלו ב13 בו וב14 בו ונוח ב15 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב, ומשלוח מנות איש לרעהו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה. קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נפח להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם, כי המן בן עמדתה הגגי צורר כל היהודים חשב על היהודים לאבדם, והפיל פורהו הגורל להומם ולאבדם. ובבואם לפני המלך אמר עם הספר ישוב מחשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן
קראו לימים האלה פורים על שם הפור, על כן, על כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על ככה, ומה הגיע עליהם, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלווים עליהם, ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה. והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה ועיר ועיר, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית, וישלח ספרים אל כל היהודים, אל 27 ומאה מדינה, מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת. לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצומות וזעקתם, ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. Chapter 10. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ואיי הים, וכל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס, כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים, ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. שושנת יעקב צהלה ושמחה בראותם יחד, תכלת מרדכי תשועתם, היית לנצח ותקוותם בכל דור ודור, להודיע שכל קובך לא יבושו ולא יקלמו, לנצח כל החוסים בך ארור המן, אשר ביקש לעבדי ברוך מרדכי. מרדכי היהודי ארור הזרש, אשת מפחידים ברוחה אסתר, אסתר בעדי, וגם חרבונה זכור לטוב. פורים שמח everybody.